תכננו מראש שיפול המרפסות? לא, כנראה שלא תכננו, נכון? אם יודעים שיפול המרפסות, לא שמים עוד ברזל, לא שמים עוד ברזל, נכון? אז הם לא תכננו מראש. אז מה זאת אומרת, סוף מעשה מחשבה תחילה, מה, הם חשבו על זה שיפול? אז הסבר הוא אחר. סוף מעשה מחשבה תחילה, הכוונה היא שבכל תחילת מעשה, לא משנה מה אתה עושה, אתה חושב על הסוף של הסוף. זאת אומרת, אם הייתי שואל את הבן אדם, למה אתה עכשיו בונה? הוא אומר לי, כי אני רוצה שיגורו פה. ולמה אתה רוצה שיגורו פה? כי ככה, ולמה זה? כי ככה, ולמה זה? כי ככה, ולמה זה? ככה, בסוף הייתי מגיע לאיפשהו, אוקיי? אז איפשהו הסופי, זה כולם חושבים עליו תמיד. אבל מה שאני הבנתי... רגע, שנייה רגע. קודם כל יש את הסוף של הסוף של הסוף של הסוף של הסוף. עליו כולם חושבים תמיד, רגע, חכה. אני רוצה לשאול על הסוף של הסוף. תקשיב עד הסוף, רגע, תקשיב עד הסוף. אתה חושב עליו תמיד או שהוא קיים תמיד? הוא קיים תמיד, לכן אתה חושב עליו תמיד. בסדר. אז מה, אז למה הסוף מחשבה והתחילה, זה כאילו זה קיים, מה אתה מדבר על זה? בוא נצמד לאמת, אוקיי? אני אומר מה כרגע קורה, מאוד פשוט. בן אדם, כל בן אדם שעושה פעולה, מראש, כל הפעולות הוא חושב בהם על הסוף של הסוף של הסוף. על הסוף האחרון. מה זה בילדינג? נכון, זה בילדינג. זה כמו שתגיד, אני כאילו, יש כאילו מקום. אני הבנתי אותך, אני מסכים איתך, זה בילד אין, זה בנוי במערכת, תמיד אתה חושב על הסוף, הבנו, הסכם. אפשר לשאול על השאלה? לא תמיד עד הסוף. רגע, יש אבל עוד היבטים, לעומת זאת, רגע, הסוף של הסוף של הסוף של הסוף, שנייה רגע, הוא אינסופי. למה? כי הוא המטרה של סך כל המטרות, יש מטרות, לכל המטרות יש תכלית, ולכל תכלית יש תכלית, בסוף אדם זה תכלית אחת. הוא אומר שתמיד יש גבוה מעל. לכל המטרות יש בסוף מטרה אחת, אוקיי? והיא משהו. על המשהו הזה כולם חושבים, כי אם לא היית משהו, אז לא היית עושה את התת מטרות. זה השאלה אם באמת חושבים או שזה... או שאתה מופעל. אתה עושה פעולה, כן. אוקיי? לכל פעולה יש מטרה, בסדר? יש מטרה לפעולה. מה המטרה של המטרה? עוד מטרה. מה המטרה של המטרה? המטרה? בסוף יש, רבי נחמן טוען, אני טוען שיש בסוף מטרה אחת. שיהיה איפשהו מרחק מאוד גדול, לא בטוח שאתה אפילו מבין את זה באופן ברור, אבל יש איזו מטרה אחת. כל פעולה שאתה עושה, אתה תמיד חושב על הסוף של הסוף. בסדר? זה מה שהוא אומר. Okay. הוא לא אמר את זה פה, הוא לא התכוון לזה פה, אבל זה קודם כל עובדתית, זה נכון. עכשיו, הסוף של הסוף של הסוף הוא אינסופי, הוא לא מוגדר, הוא מאחד את כל המטרות, לכן לא משנה מה עשית, בתת מודע שלך לפחות חשבת על הסוף של הסוף. Okay. אלא מה? הוא גם סוף, אלא מה? זה גם סוף וגם לא אינסופי? מה? זה גם סוף וגם אינסופי? לא. אתה בסוף מגיע למקום שהוא אינסופי, והוא מקיף את כל המטרות. כל המטרות שבעולם יש להם מטרה אחת שמקיפה אותן, שהיא בגודל אינסופי, כי היא מקיפה את כל המטרות, ולכן כל המטרות מחוברות אליה, ואם היא לא הייתה, גם לא היה את כל המטרות שמתחתיה. אוקיי, נו. עכשיו, אלא מה, שיש את המטרות שלפניה, או את המטרות שמובילות אליה, שהן מטרות מוגדרות. ושמה אתה כבר, ושמה כל פעם שאתה עושה פעולה, אתה חושב על מטרה מוגדרת, אבל לא בהכרח שהמטרה המוגדרת זה מה שאתה באמת רוצה. זאת אומרת, שאומרים למישהו סוף מעשה מחשבה תחילה, מה האמת? שלפני שהוא עשה הוא כבר חשב מה יצא. אבל הוא לא בכך חשב על מה שהוא רוצה שיצא, כי זה כבר לא מטרה מוגדרת. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על הסוף של הסוף, אז אי אפשר להגיד לסוף מעשה מחשבה תחילה, היית צריך לחשוב, כי מה זה משנה? כל המטרות מובילות לאותה מטרה. אבל אם אנחנו לא מדברים על המטרה הסופית, אלא על מטרות שהן לפני המטרה הסופית, אז שם אתה יכול לטעות. כי אתה אומר, מי אמר, אני לא רוצה את המטרה הזאת, אני רוצה את המטרה הזאת, רוצה את התוצאה הזאת. וביחס למטרות מוגדרות, שאך לומר לך, סוף מעשה מחשבה תחילה, למה לא חשבת מראש? עכשיו, מה האמת? שאתה חשבת מראש לפני שעשית, אבל לא חשבת עד הסוף. או לא חשבת עוד כמה מהלכים קדימה, או לא חשבת על עוד היבטים. וביחס לזה, סוף מעשה מחשבה תחילה, ביחס לזה היית צריך לחשוב. ומה שרבי נחמן פה דיבר, הוא בכלל דיבר בנושא אחר, הוא דיבר, סוף מעשה במחשבה תחילה, זאת אומרת שלפני שאתה עושה את הפעולה, אתה חושב על ביצוע הפעולה, ואז הפעולה מסתכמת רק במחשבה, זאת אומרת, אני אומר, אני עכשיו אלך לבנות בית. כל בניין, כל הבית כולו נמצא בתוך מחשבה. רבי נחמן אומר שהמטרה של האדם בחיים, זה להוציא מכוח אל הפועל, זה לממש את המחשבה, זה לעשות הפרדה בין המחשבה למימוש, שיהיה כאילו הפרדה ביניהם. ופה הבעיה. ברגע שיש לך מחשבה, הבעיה שלך. זאת אומרת, פה הבעיה שיש לך מחשבה, אתה צריך להפריד, כאילו רבי נחמן אומר, כשאתה אומר אני רוצה לבנות בית, איפה נמצא הבית שאתה רוצה לבנות? במחשבה שלך. עכשיו אתה צריך להפריד ביניהם. מה הוא אומר? הוא אומר... וצריך לראות, בינם צריך לראות, להוציא מכוח אל הפועל. אתה צריך לממש את המחשבה, אתה צריך לקחת את המחשבה הזאת ולעשות הפרדה בינה לבין הממשי. זאת אומרת, זה שאין הפרש... ואז נפתחים ולמה?
ולמה? עכשיו, מה העומק של הדבר? קודם כל, למה צריך להוציא מכוח אל הפועל? בשביל לברוא את העולם. כי אם הכל יסתכם ויש מחשבה, אז לא צריך עולם, לא צריך כלום, גם לא צריך את המחשבה, אוקיי? מה העומק של הדבר? רבי נחמן מנסה להגיד שמהצד של האין שכל, או מהצד של סלש אלוהים, אצלו אין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. מבחינתו, זה כמו נגיד שאתה חושב, אני רוצה לבנות בית, ומבחינתך, כאילו, איפה נמצא הבית? במחשבה. אתה והמחרתה והבית שיהיה כבר נמצאים באותו נקודה. אז, עכשיו, מה האנלוגיה? מה המהות של זה? המהות של זה אומרת שיש לפני הבריאה, ואם אלוהים לפני הבריאה היה חושב לברוא את הבריאה ולא היה ברוא אותה, אז לא היה בריאה. אמר, אין בה, חשבתי, סדר, לא רוצה להוציא מכוח אל הפועל. יש במציאות שלנו פוטנציאל אינסופי, אינסוף אפשרויות. עכשיו, תראו לעצמכם שהאפשרויות היו אומרות, טוב, לא צריך להתממש. בוא נשאר ברמת פוטנציאל. אז לא היה כלום. למה לא היה כלום? כי אם כל האפשרויות קיימות באותה רמה, באותה עוצמה, אז אין כלום בעצם. אם יש לנו אינסוף אפשרויות, וכל ואף אחת מהאפשרויות לא מתממשת, אז כל האפשרויות קיימות באותה מידה, כל האפשרויות קיימות באותה מידה, זאת אומרת שכל האפשרויות מנטרלת את ההפך שלה, ואז אין כלום. ולכן כדי שהעולם יהיה קיים, אתה צריך לשים מכוח על הפועל, אתה צריך להגיד, לא, אני לא רוצה את זה אפשרות, אני רוצה לממש את האפשרות. אבל יש הבדל בין הכוח לפועל? יש הבדל בין הכוח לפועל באמת המוחלטת. יש לי פה משהו מעניין. מה אתה חושב שתהיה התשובה? שאין. לא. שאין הבדל בין יש אלוהים. גם יש וגם אין. נכון, כי אתה יכול להגיד יש הבדל ממשהו, ואתה יכול להגיד אין הבדל לא ממשהו, ואתה יכול להגיד אין הבדל בין שניהם. יש לי פה משהו ש... רגע, אתה, רגע, הוא, חכה, הוא עכשיו, אתה. אתה הבנת? יש לך שאלות על זה? כן, שאם הוא כותב, בהמשך של זה, מה שקורה, מה שכתוב שם, שהוא אומר שאף על פי שאין הבדל בין, אין הפרש בין ההתחלה לסוף, פתאום נוצר הפרש, ולמרות שזה לא... אמר פתאום נוצר הפרש? כן, תכף בפסוק אחד הזה. נוצר הפרש והוא לא בזמן, למרות שהוא לא בזמן. הוא לא בזמן? ככה, אני אומר לך מה שאני הבנתי. לא, אז קודם כל מה כתוב, אחר כך מה הבנת? הוא אומר, מה שאני הבנתי, זה שאם סוף מעשה במחשבה תחילה, זאת אומרת, כבר ברגע הראשון יש לך כבר את הסוף שלו. אוקיי. זאת אומרת, אין הפרש בין הסוף להתחלה, ועדיין איך נוצר פתאום הפרש, למרות שזה... באותו רגע. זאת אומרת שהוא כותב שם, הוא משתמש במילה יצויר נדמה לי. אני אקריא לך, בוא תראה. פתאום מצויר איזשהו הפרש. הוא אומר ככה, יש בכל דבר שבעולם יש שלוש בחינות, שיהיה מקום וציור וזמן. כן. שהן בחינת שלוש עתיות. כשאדם רוצה לבנות בית, הוא צריך לחשוב באיזה מקום, באיזה זמן, ובאיזה ציור יהיה נבנה הבית. לכן בכל דבר שבעולם. ואחר כך, גם בסוף המעשה, שאתה עושה את הדבר, יש שלוש בחינות, מקום, ציור וזמן. איפה הוא עשית אותו, מתי עשית אותו, באיזה צורה עשית אותו. מקום, כאילו זה מקום, זמן וצורה, הצורה של המקום והזמן. הציור אני לקחת... כל דבר הוא מקום וזמן בתוך צורה. לפעולה, כאילו של להפוך את זה מכוח מפועל, יש איזשהו... הציור עצמו זה... תקשיב רגע אחד, המהות של מה שרבי נחמן... טוב, אז מה השאלה שלך בעצם? אני אומר באותו זמן, ההפרש שנוצר באותו זמן, כאילו זה מאמז על איזשהו משהו, שאני לא ככה... מה קשור אותו זמן? מאיפה כתוב? נניח עם הסוף של המעשה במחשבה תחילה. ואף על פי כן, פתאום נוצר כן הפרש. יש הפרש, לא פתאום, לא יודע מי זה פתאום. יש הפרש. יש הפרש, ופתאום, בהפרש, בין הכוח לפועל, פתאום נהיה משהו. נכון. נברא משהו. עכשיו, הוא אומר, הציור הזה שאתה מדבר, מה שאני הבנתי, זה הכל נהיה באותו רגע, הכל נקורא באותו... ללא זמן, כאילו... למרות שאני רואה את ה... מה קשור קורה רגע ללא זמן? מה קשור? לא הבנתי אותך. מה שאני הבנתי פה... תקן אותי, אני... לא, בוא נראה אם הבנת נכון, אחר כך נראה מה השאלה. טוב, מעשה מחשבה תחילה. כן. כמובן שאני רואה בהתחלה את הסוף ואת ההתחלה. נקודה, זה מה שאני רואה. שבסוף אתה רואה את ההתחלה. בהתחלה אני רואה את הסוף. בהתחלה אני רואה את הסוף, כן, אוקיי. בסוף, במחשבה הראשונה אני כבר רואה את הסוף שלי. וזה אומר, אף על פי כן, אתה פתאום יש את היצויר הזה, הוא כאילו מכניס, נוצר הפרש, ונוצר משהו. נניח אם אני רואה את הבית, את הבנייה של הבית בהתחלה, בסוף פתאום נהיה בית. למה? כל הבלגן... ונשאר איך נהיה תקשיב, פתאום בוא, בית. בוא תלמד משהו, תקשיב. כל הבלגן מתחיל מזה שהשאלות מבוססות על מה שכתוב. כי אז מה קורה? כי אז אתה אומר לי, הבנתי שהוא כותב ככה, ויש לי איזו שאלה, מי אמר שזה מה שהוא התכוון? אתה, יש לך שאלה? אתה חושב שמה שהוא כתב זה נכון? אני לא יודע, אני לא מבין, אני לא... תקשיב לי, אתה רוצה לשאול שאלה, נכון? כן. יפה. אם אולי, אם אני לוקח את הספר הזה, מוחק אותו, אוקיי? עדיין היה לך שאלה, רבי נחמן אומר לך,
אז סתם ממש חבית לך מה אתה שואל. לא, אני רוצה להבין את מה שהוא אמר. אני רוצה להבין משהו... אז תניח שאם אתה לא מבין את זה, אז אם יש לך שאלה על מה שהוא אמר, אז לא הבנת את מה שהוא אמר. אני בטוח, אחרת לא הייתי שואל אותך. לא, אבל תקשיב, אז בשביל לשאול למה רבי נחמן התכוון, אתה צריך לקחת את הפסקה, לקרוא אותה, להגיד לי למה הוא התכוון. אז סתם לדבר, אני חושב שרבי נחמן התכוון לזה ויש לי איזו שאלה, אני לא יכול להגיד לך למה אני חושב שהוא התכוון. ואם יש לך איזו שאלה, אז הוא לא התכוון לזה. אם יש לי... למה? זה מה שאני לא מבין. אם יש לי איזו שאלה, אז... זה אומר שלא הבנת אותה עד הסוף. בוודאי, אם אני שואל שאלה, אז זה סימן שאני לא הבנתי את זה עד הסוף. אם הייתי מבין את זה עד הסוף, לא הייתי שואל שאלה. בוא נשאל אחרת, אתה מצפה שאני אגיד לך למה הוא התכוון, או אתה רוצה שאני אתן לך תשובה על מה שאתה חושב שהוא התכוון? על מה אתה חושב? על מה אתה חושב? אתה, יש פה ספר ארוך, יש פה הרבה פסקאות. לא, אני דבר רצינות. תגיד לי, אתה רואה את השורות האלה? מה כתוב פה? תגיד לך מה כתוב פה. אתה יודע, אני קראתי תורה סמך ו, ואני חושב שהוא התכוון לזה, ואני חושב שהוא התכוון לזה, ויש לי איזו שאלה, מה אני אמור לעשות עם זה? הבנתי. טוב, אז בוא נעבור לנושא הבא. אתה הבנת אותי? כן. מה הבנת? אם אתה אומר לי, אם אתה אומר לי, אה, אין לי תשובה. אוקיי, זה מה שאמרת שאני תשובה? אם אין לי תשובה, אני גם אמרת לך תשובה לשני. מה הוא אמר לך? תבין את מה שהוא רוצה בפרק, ותשאל שאלה, אין לו, הבנת. אתה יכול לקחת... יש פה משהו שמבחינה הגיונית, אני לא מצליח להבין אותו. יש לך סמארטפון? כן. יפה. פעם באה, אתה מביא את הפסקה בסמארטפון, אתה מקריא אותו, אתה אומר, הנה, יש פה חמש שורות, זה כתוב פה. אני רוצה להבין מה כתוב פה, מבקש להבין מה כתוב פה, נסביר לך. אתה לוקח תורה סמך רב, שזו תורה מאוד ארוכה, כן. אומר, קראתי אותה, הבנתי ממנה שני דברים סותרים. מה אני אמור לעשות עם זה? להגיד לך שהוא לא התכוון לזה, ואז בזה לסגור את הדיון? אוקיי. כאילו, מה אני אמור לעשות עם זה? עכשיו, אם היית חושב שהדברים שסותרים נכונים, אז היה אפשר להתייחס לזה גם בלי קשר למשהו. אם היית אומר, תראה, הבנתי שככה, ונראה לי שזה נכון, הבנתי שככה, ונראה לי שזה נכון, ויש לי סתירה ביניהם, אז אפשר להתייחס לזה בלי קשר לכתוב. אבל אם אתה עצמך לא חושב שההנחות יסוד של השאלה נכונות, אז מה, אז כאילו, מה אנחנו אמורים לעשות עם זה? עוד פעם, יש מצב שאתה קורא ליקוטי מוהר"ן, ואתה אומר ככה, תראה, קראתי תורה סמך וב, וממנה הבנתי שני דברים שאני חושב שהם נכונים. הבנתי מצד אחד ככה, ואני חושב שזה נכון, הבנתי מצד אחד ככה, אני חושב שזה נכון, עכשיו יש לי סתירה ביניהם, אני רוצה להבין את זה יותר טוב. אז בוא נגיד את הסתירה, בסדר? אבל, לא, אבל אז ההנחות יסוד אמורות להיות נכונות בעיניך, כי אם אתה אומר, תראה, אני גם לא בטוח בכלל שזה נכון, רק הבנתי זה ממנו, אז מה אתה רוצה? כאילו, זה זוב, לא הבנתי. עדיין, אם אני אומר לך שאני הבנתי זה ממנו, זה עדיין הנחת יסוד שלי, כי זה לא משהו להתכוון לזה. אבל אתה חושב שזה נכון. אם אני מדבר, אז אני מדבר מתוך מה שאני חושב, לא מתוך משהו... גם אם אני קורא את מה שהוא כותב, אתה לא הבנת אותי. אני אסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם, כי את המילה רבי נחמן אפשר להחליף לאמרו לי ש. אוקיי? אז בוא נגיד אמרו לי ש. רגע, תעצור עד הסוף, תקשיב. הוא עכשיו, יש לו פה משהו על רבי נחמן. כל אחד בראש לו שיחליף עם כל רבי נחמן, לשמעתי ש, או אמרו לי ש, או אני חושב ש, או לימדו אותי ש. כי יש לך שאלות שמבוססות, קראתי ברבי נחמן, יש לי איזה שאלה, ויש, אמרו לי זה ויש לי שאלה, מי המחשמה שאמרו לך זה נכון, אתה חושב שזה נכון, אז מה אכפת לך מה אמרו, ואם אתה לא חושב... אבל מה שאתה אומר זה פרדוקסלי, תן לי לסיים את המשפט, תן, לא, זה טעות, זה טעות, אני רוצה לסיים. אני רוצה להגיד גם למה. אז מה, זה טעות, תכף תגיד למה, עכשיו אני רוצה לסיים את זה. אני אומר, הוא פה מסתבך עם איזה משהו מרבי נחמן, אוקיי? הוא שואל שאלה רבי נחמן, הוא לא מסתבך, הכל בסדר. אלא מה? אני אומר שכל אחד יש לו את אותו דפוס, כל אחד, נגיד, לימדו אותו משהו. ואז יש לו פתאום סתירה ברגע, ולימדו אותי שאני צריך לעשות ככה, ולימדו אותי שאני צריך לעשות ככה, אז מה אני צריך לעשות? רגע, קודם כל, אתה חושב בכלל שזה מה שאמרו לך זה נכון? אם כן, אז תגיד, יש לי שאלה שלי, לא יודע מה לימדו אותי, מה אני צריך לפתרון? אני אומר, לא, אבל אני בכלל לא חושב שזה נכון, זה רק לימדו אותי. אז אם זה רק לימדו אותך, אז מה אכפת לך, כאילו, אז מי אמר שהבנת, מי אמר, מה זה משנה בכלל? אני, בוא נחזור לפרקטיקה, כי בסופו של דבר, איך לחשוב, זה לא פחות חשוב מה להבין, אוקיי? אז מאוד פשוט. אתה, יש כמה אלטרנטיבות. אלטרנטיבה אחת, אתה לוקח טקסט מליקוטי מוהר"ן, אומר, יש לי פה עיגול, מסמן עיגול, אומר, אני רוצה, בבקשה, תסביר לי את השורות האלה. זה אפשרות אחת. עכשיו, תורה סמך זו תורה מאוד ארוכה, אז קשה לדעת למה אתה מתייחס, זה דבר ראשון. רק לחלק הזה. אוקיי. איזה חלק הזה? זה ארוך. מה זה יש פה? כל התורה מדברת על זה, מפה עד לפה, כל זה ארוך מדבר. מה זה? זה לא ארוך. אתה רוצה להתווכח? למה אתה מתווכח? אתה צודק, אף על פי כן, תביא את הפיסה בשבילך גם סמארטפון לא טוב, אתה תביא לנו מודפס. מודפס שלא יהיה איזה, מודפס, אתה רואה את השורות האלה, זה... זה לא, רגע, אני רוצה להסביר עוד משהו. אני רוצה להסביר עוד משהו. נגיד שאתה קורא תורה סמך רב, בסדר? ואתה מזה הבנת משהו. ואז המשכת לקרוא תורה סמך רב, והבנת עוד משהו. ואז יש לך פתאום סתירה נגיד. האם זה לגיטימי? זה לגיטימי.
אלא מה, אני אומר משהו אחר. אני אומר שכשאתה שואל אותי, אתה צריך לשאול את עצמך, האם מה שהבנת ממנו, האם אחרי שהבנת ממנו, האם אתה חושב שזה נכון, גם אם הוא פתאום אומר לך שהוא שיקר, נגיד שמישהו אומר לך, אתה רואה, יש פה אור. הנה יש פה אור, בסדר? הוא פתאום אומר לך, לא, אין פה אור. עדיין היית חושב שזה נכון, גם אם הוא אומר לך הפוך. כאילו שזה הפך להיות חלק ממך. האם הידיעה הזאת היא שלך, האם אתה מסוגל לעמוד מאחורה שגם רבי נחמן אליך, תקשיב, זה לא נכון, זה לא בבת אחת, תגיד לו, לא, מה פתאום, זה בבת אחת. כי אם כן, אז השאלה היא שלך, לא אכפת לי מה רבי נחמן כתב. השאלה שלך, תגיד, אני הבנתי שככה, אם אני שואל לך, איך הבנת, תגיד לי מרבי נחמן, אבל לא אכפת לי איך הבנת, תגיד, אני הבנתי שככה, ואני חושב שזה נכון ויש לי הוכחה. אני הבנתי שככה, אני חושב שזה נכון, יש לי הוכחה, אני יכול להתייחס, אבל להגיד, אני בכלל לא חושב שזה נכון, אני לא יודע אם זה נכון, אני גם לא יודע אם זה נכון, אבל יש לי סתירה בין שני דברים שלא יודעים אם נכונים. אז מה אני אמור להגיד לך, אתה רוצה שאני סתם מנפנף לך, להגיד לך, זה לא נכון? הכי פשוט להגיד לך, לא הבנת אותו נכון, ולסגור את הדיון, אבל זה לא העניין, נכון? זה לא מטרה. אבל אני לא מצפה שתאשר אותי אם זה נכון או לא נכון. אני רוצה לשמוע את דעתך, מה אתה אומר על זה? זה לא מה, זה נכון מה שאני חשבתי, כן או לא? מה אני אומר על עצם הרעיון כשעצמו, האם הוא נכון? להסביר את זה, את הפסוקים האלה. אבל מה? מי זה אלה? מי זה אלה? יש פה הרבה מלך. איך פתאום שאין הפרש, איך פתאום נוצר הפרש? עכשיו... מי אמר שפתאום? אז אני אומר שזה לא פתאום. מה זה השאלה? פתאום או לא פתאום? אז לא נוצר הפרש. אני אמרתי שלא נוצר הפרש. אמרת, לא נוצר פתאום הפרש. לא, אמרתי שזה לא פתאום, לא אמרתי שלא נוצר הפרש. זה לא פתאום. נו? בסדר, אז הבנתי, זה החשיבה שלך שזה לא פתאום. אל תשאל עליו שאלה, אלא אם כן אתה חושב שזה נכון ברמה שגם אם הוא מחבר, שגם אם תגלה שכתוב הפוך, אתה אומר לא נכון, יש טעות, אני חושב שזה הפוך. אתה לעצמך שאתה קורא, צריך לעשות ככה וככה. ואחר כך אתה קורא, צריך לעשות הפוך. עכשיו השאלה, מה היה קורה אם פתאום תגלה בספר שכתוב לא צריך? האם אתה עדיין תקוע, האם אתה במה אומר, פתאום לא צריך? צריך, אין, זה טעות, מישהו פה הוסיף לא, תמחקת לא. כי אם אתה תגיד, אז הוא כתב אחרת, וזה יספק אותך, אז זה זור, אז זה שאלות על מיותרות. אבל אם הדבר הזה שאתה אומר לי שאני צריך להיות סגור עליו, לפני שאני מדבר עליו, בשביל מה לשאול שאלה? אתה רוצה תשובה או רוצה לשאול שאלה? מה אתה רוצה יותר? שתסביר לי את דעתך. מה, ולמה אתה רוצה לדעתי? בשביל להיות בתשובה או להיות בשאלה? אולי תן לי פרספקטיבה אחרת. אתה רוצה בסוף, מה אתה רוצה, תשובה או שאלה? אתה רוצה בסוף להישאר בשאלה או להישאר בתשובה? תשובה. יפה. אז אני מסביר לך שהדרך להישאר בתשובה בכל תחומי החיים, זה לדעת שכשיש לך שאלה, אתה בודק האם אני בכלל בטוח שהשאלה נכונה. כי בסופו של דבר, אם אתה תעשה את זה, אתה תצא מכל השאלות. הסיבה שיש לך שאלות בחיים בכל מיני נושאים, היא משום שאתה מחפש את התשובה לפני שאתה בטוח שהשאלה נכונה. הבנת? כן. זה נכון לכל התחומים. לדוגמה, אם אתה תיקח את כל השאלות שיש בעולם, ואתה תבדוק ותגיד, אני עכשיו לא מחפש יותר תשובות, בלי לבדוק אם השאלה נכונה. לגיטימי, נכון? מי אמר? אני לא שואל, לא מה אני אחפש תשובה, אני לא בטוח שהשאלה נכונה. אם אני לא בטוח ב-100% שהשאלה נכונה, אני לא מחפש תשובה. מה יקרה? שכל השאלה שתבוא, אתה תבדוק שהיא מבוססת בסוף, תגלה על הנחת יסוד בסיסית של יש ואין, ואתה לא בטוח שיש הבדל בין יש לאין, ואז אין שאלה. זה הכל. זה מה שאני צריך לדבר לך ניקודם, רק שאתה כאילו הוא מסביר את זה יותר יפה במתמצתת. בדיוק. זה כאילו מה שכאילו אמרתי, כאילו, איפה אתה חור, איפה אתה רואה בעיה? תקשיב, למה אתה חושב שעניתי לו את זה? כי שמעתי את זה ממך קודם. לא, אביק, אל תעשה את זה. אני דיברתי, אני לא פוקס במילים, אבל זה נכון. רגע, אני מסביר לך, תקשיב אדוני. אם אתה רוצה, שזה הכל לגיטימי. אמרת, רגע, אני רוצה לחזור על מה שאמרת, לא יודעת אם אני הבנתי, בסדר? אתה אומר שכפי שאני שואל שאלה, לבדוק אם השאלה נכונה, נכון? האם אתה בטוח שהיא נכונה? אם אני בטוח שהיא נכונה. אם אתה מבין את השאלה, בטוח שהיא נכונה, ואז תשאל את השאלה. האם ברגע שאני בדקתי האם השאלה נכונה, האם לא קיבלתי תשובה? לא. מה... איך אני יודע אם שאלה... למה לעשות את כל המשחקי מילים האלה? אם אתה בטוח שיש לך מינוס הבנק, זה אומר שאין לך מינוס הבנק? אם אתה קם בבוקר ואומר, אולי יש לי מינוס הבנק, ואתה לא יודע. ואז אתה אומר, טוב, בוא ניקח הלוואה. אני אומר לך, רגע, תן לי לסיים את המשפט. אדם קם בבוקר, אומר, אתה יודע, אני לא יודע אם יש לי מינוס הבנק או לא. איפה לוקחים הלוואה? לחסות את המינוס. אומרים לו, למה אתה לא לקח הלוואה? תבדוק אם יש לך מינוס בכלל או לא. זה עד כאן זה הגיוני? הגיוני שלא לקחת הלוואה עד שלא בטוח שיש לך מינוס? וכמה סכום המינוס? יפה. ואז בא הבן אדם עשה, בדק וגילה שיש לו מינוס. אז זה שהוא בטוח שיש לו מינוס, אומר שאין לו מינוס?
לא, זה לא משהו. אז זה מה שאמרתי לך, אל תחפש לי תשובה, אני שלא תהיה בטוח שיש שאלה, אבל זה שגילית שיש שאלה, זה לא אומר שיש תשובה. אז בוא ניקח... הבנת? זה שגילית את השאלה, זה אומר שגילית שיש מינוס, זה לא הפך את זה לפלוס. בוא ניקח את זה בתור דוגמה, בסדר? נו. נניח את הקטע הזה, בוא נראה אם אני בודק את ה... רגע, מה הבנת? קודם כל צריך לבדוק את השאלה. זה שאתה בודק את השאלה, זה לא אומר שהגעת לתשובה? לא, זה לא אומר שהגעתי לתשובה, לפי דבריך. למה לפי דבריי? מה אתה חושב? אם גילית שכואבת לך הרגל, אם יש לך תחושה בגוף לא נעימה, וגילית שזה מהרגל, אז איך שגילית שזה מהרגל כבר הרגל לא כואבת? מה זה החשיבה? מאיפה הבאת את החשיבה הזאת? עוד פעם, אם אתה קם בבוקר, אתה מרגיש שמשהו כואב לך בגוף, אתה רואה דם. כן. אז אתה בודק, אתה מגלה שזה מהרגל. אז ברגע שהבנת שהדם מגיע מהרגל, אז כבר אין דם. זה ההיגיון שלך. יש דם, יש דם. יש דם, אז אני אומר לך פעם, אם יש לך משהו שמציק לך וגילית זאת השאלה והשאלה נכונה, זה אומר שאין שאלה. אבל זה שיש שאלה, אבל מצד שני, ברגע שיש לך, אז אין שאלה. גם יש שאלה וגם אין שאלה, כי סוף מעשה מחשבה תחילה. סוף מעשה מחשבה תחילה, תביא לי ציטוטים, תגיד לי כי זה כתוב בליקוטי מוהר"ן, לא, אנחנו מדברים על אותו נושא. תדבר בשמך, מה תביא לי ציטוטים, מה אכפת לי סוף מעשה מחשבה תחילה? גם אם אני לא אומר שזה מרבי נחמן, ואני מדבר איתך על זה. אתה חושב שסוף מעשה במחשבה תחילה זה משפט נכון? כן. כן? כן. אז למה אתה משתמש במשפט הזה? דבר במילים שלך. אני אנסה להגיד את זה ב... למה אתה חושב שאם גילית מה השאלה, אין שאלה, מאיפה הבאת את הדבר הזה? כי אם יש שאלה, אם סוף מעשה במחשבה תחילה... מה זה סוף מעשה במחשבה תחילה? מה זה אומר בכלל? אני רוצה להגיד לך משהו. מה זה אומר? נניח יש לי שאלה. כן. אם קיים המושג סוף מעשה במחשבה תחילה... רגע, תעצור, אני אסביר עוד משהו. אז למה? אז בשביל מה יש שאלה? אני לא מקשיב, אני לא מקשיב, אני מסביר... אתה צודק, נכון, אני מקשיב, אני אסביר עוד משהו. תבין משהו, שמנהלים דיון, שומר, אם יש לי שאלה, יש הרבה פחות פירושים להבין למה הוא מתכוון. יש לי שאלה, זה יש לי שאלה, אין לי שאלה, זה אין לי שאלה. לעומת זאת, שומר לי, כי אם סוף מעשה במחשבה תחילה, סוף מעשה במחשבה תחילה זה פתגם שאפשר לפרש אותו במאה צורות. מה, לכן, שמנהלים דיון, תנסה לדבר במושגים שאי אפשר להבין אותם, שפחות, שיותר קשה להבין אותם בכמה פירושים. רגע. אתה אומר שאני הולך לכיוון שלך ואתה לא נשאר. הכל נכון, אבל אני עכשיו רוצה לסיים את מה שאני אומר. אני אומר עוד פעם, שמנהלים דיון, אז אם אתה אומר, יש לי שאלה, מבין למה התכוונת. אין לי שאלה, מבין למה. אתה אומר, אבל אתה אומר לי, לא, כי אם סוף מעשה במחשבה תחילה, מה אני אמור להסיק מזה? מה אני יודע מה זה סוף מעשה במחשבה תחילה? אתה מביא לי פתגם שהוא לא, שאני יכול לפרש אותו במאה צורות. מאיפה יודע למה התכוונת? לכן אתה, כשאתה מנסה להסביר את עצמך, תדבר במושגים מוגדרים שאין להם תרתי משמע, ולא צריך עוד פירוש לפרש למה התכוונת. זאת אומרת, אין לי שאלה מבינים, או ניגיוני שמבינים. זאת אומרת, סוף הסמר שבת חילה, מי אמר שהבנת אותך נכון? אוקיי, אז בוא, אני יכול להגיד מילה. במילים שלך, אבל. במילים שלי, אני חייב לשאול שום מילה... נו? סוף מעשה מחשבת חילה. אבל זה לא אומר כלום. אני אגיד לך מה אני חושב. מה אתה חושב על מה? מה אני חושב? המחשבה שלי. מה זה סוף מעשה מחשבת חילה? זאת אומרת שברגע שעכשיו אני חושב על לבנות בניין, אני כבר רואה את הסוף של הבניין בהתחלה של המחשבה. זה מה שאני רואה. זאת האמת, אבל באמת רואים את הסוף של הבניין בסוף. כן, באמת? כן, באותו רגע. אז אלה שבנו את הבניין, איך הם לא ראו שהמרפסת תיפול? ספסו עוד שנייה. לא, את הכל בצורה נכונה. אבל סוף מעשה במחשבה תחילה. אז אתה רואה את החלק, אז אתה רואה חלק. אז אתה רואה חלק ולא את הכל. הם ראו את המרפסת שתיפול, אבל הם לא שמו לב לזה. מה אתה לא שמו לב? רגע, מה ההבדל בין... רגע, אני רוצה לקשור את זה למה שאתה אומר. אבל רגע, לא, אדוני. אמרת סוף מעשה במחשבה תחילה, אבל המשפט עצמו לא נכון. למה לא נכון? אני מבין לך, מה זה זאת אומרת, ראו ולא שמו לב? אז אתה רואה או לא? מה זאת אומרת, ראו ולא שמו לב? מי אמר שאם אני חושב, אם יש סוף מעשה במחשבה תחילה, לא יכול להיות שהמרפסת תיפול גם? אתה באמת חושב שהם ידעו מראש, ראו שהמרפסת תיפול, וראו שהתבעו אותם, וראו שהם הפסידו כסף, הם אף על פי כן עשו לפרויקט? אולי כן. אתה מה אתה חושב? אתה פעם עשית השקעה וראית, ידעת מראש 100%, 100% שתפסיד, ועשית אותה? 100% שתפסיד? לא, לא ידעתי 100% שאני אפסיד, אבל ידעתי שאני עושה השקעה, ידעתי את הסיבה, את המטרה הסופית, למה אני עושה את ההשקעה הזאת. זאת אומרת... אבל לא ראית את התוצאה. ראיתי, לא ידעתי בדיוק מה יקרה. סוף מעשה במחשבה תחילה. אבל ראיתי, היה סיבה לזה שיצאתי לדרך, אני לא... סיבה כללית. אז אבל הם לא ראו את הבניין עד הסוף. אמרת שבונים בית, אתה רואה את הבניין לפני שבנית אותו. כן, אז אפשר לבחון את זה, מה קרה שם. השאלה אם זאת האמת בכלל. זה מה שאני שואל. בשביל זה אני שואל את השאלה. האם סוף מעשה במחשבה תחילה? אבל עכשיו איכשהו ששינית את הדיון לעניין של השאלה, של לבדוק את השאלה, אז אם סוף מעשה במחשבה תחילה, אז בעצם כשאני שואל שאלה, אז גם בשאלה אני רואה את התשובה. לא, אתה לא משנה את זה בכלל. סך הכל מה שהוא אמר. אתה לא יודע איך הגענו לזה? אני אסביר לך מה הוא אמר שם.
כל דבר שאתה עושה, אתה קודם כל חושב, הוא אמר, תחשוב כל דבר עד הסוף. הוא אמר, כל דבר שאתה עושה, אתה חושב, לפני שאתה עושה. אם אתה עושה, שאומרים, לא כשאומרים כל, כשאומרים כל, זה כולל הכל. הבעיות מתחילות מזה. לא, הוא אמר, כל מעשה. כל דבר שאתה עושה, יש קודם כל מחשבה, ואז יש עשייה. כי ללא מחשבה, אין עשייה. נגמר, פשוט. תקשיב לי, אדוני. הוא רוצה לקחת כל מעשה, אני מבין מה אני עושה עד הסוף. תגיד, אני חושב שהוא רוצה, בלה בלה בלה. תקשיב. אני מכיר את הטרנולוגיה. כן, אתה מכיר, מכיר. כל הבעיות מתחילות מזה ששואלים שאלות עקומות, לא מבינים את המושגים, שואלים שאלות, מערבבים, פתאום הוספת כל אחד, הוספת את המילה פתאום ונהיה שאלה. ומי אומר זה פתאום? אולי זה לא פתאום. צריך לדייק, לראות, זה פתאום, זה לא פתאום, זה כולל, זה באופן יחסי, זה באופן מוחלט. אם יהיה לך סדר, לא לך שאלות. לא לך שאלות. אז מההתחלה, מה הסיפור? זה לא נכון מה שאתה אומר. לא נכון שמה. הנה, עוד פעם, רגע, לא, אבל תבין, אבל תבין. אני אגיד לך מה, אני אגיד לך. אל תגיד לי, אל תגיד לי, הנה, אל תגיד לי למה. אני אגיד לך מה אני חושב, לא מה שאתה רואה. אל תגיד לי גם למה, גם אל תגיד לי למה. אני אסביר עוד פעם, שמנהלים דיון, שמישהו אומר לך 100 משפטים, ואתה אומר לו, זה לא נכון מה שאתה אומר, זה גם כן לא אומר כלום. צודק. אם אני אומר לך, יש כיסא, ואמרתי משפט אחד, תגיד לי, זה לא נכון, אני חושב שזה לא נכון מה שאתה אומר. כי אם אתה בטוח שזה לא נכון, זה אומר שאתה בטוח שאני טיפש, חבל לך להסביר לי. תגיד, אני חושב שזה לא נכון מה שאתה אומר. אבל אם אמרתי 100 משפטים, זה לא נכון מה שאתה אומר. לא נכון מה, לא נכון באיזה הקשר, לא נכון באיזה, מה אמרתי הרבה דברים. תגיד, הבנתי שאמרת ככה וככה, ואני חושב שזה לא נכון כי. אז נדע להתייחס. הבנתי. מדבריך, שלפני שאני שואל שאלה, אתה צריך לבדוק את השאלה. מה זה אומר לבדוק את השאלה? לבדוק מה שאני שואל בכלל. מה זה אומר לבדוק מה שאתה שואל? אם אני שואל מה אני רוצה בכלל, מה השאלה, שמה אני שואל לנו? לא, אני לא אמרתי שצריך לבדוק את זה. אני אומר לך מה אני הבנתי. אז הנה מתברר, שלא הבנת נכון, ראית איזה פשוט זה היה? מה? אז הנה מתברר, שלא הבנת. הנה יופי, אז עכשיו תסביר לי מה... יפה, אני לא אמרתי שאתה צריך לבדוק למה אתה שואל, לא אמרתי שצריך לבדוק מה אתה שואל. אמרתי שצריך לנסות לבדוק מה ההנחות היסוד שלהם מבוסס את השאלה, ולבדוק האם הם אמיתיים, אתה בטוח שהם אמיתיים או לא. זה משהו אחר. לא אמרתי תבדוק למה אתה שואל, מה האינטרס שלי בשאלה, מה אני רוצה לשאול, זה לא אכפת לי, לא מה אתה רוצה לשאול ולא מה האינטרס שלך. אתה צריך להגיד מה השאלה שלי, יפה, זאת השאלה, יפה. עכשיו, מה ההנחות היסוד שלה, מה הדברים שאלמלא הם לא הייתה שאלה. אבל שאלה זה קונפליקט בין שני דברים. אם היה רק כדבר אחד שהיית יודע, לא היית יכולה להיות שאלה, נכון? אם היית יודע דבר אחד, אתה יכולה להיות לך שאלה? לא. בדבר אחד אם אתה יודע, אין שאלה. עכשיו, בשביל שתהיה לך שאלה, צריך לדעת לפחות שני דברים, ואתה צריך גם לחשוב, גם לדעת שיש סתירה ביניהם. לא, לדעת שיש סתירה, לא כזאת, הם גם סותרים אחד את השני. אז אתה צריך לבדוק מה השאלה שיש, לבדוק מה הנחות יסוד של השאלה, והאם אני בטוח שהנחות יסוד האלה נכונות. אז אני מסכים איתך. אני מקבל מה הבנת אותי, אל תקבל, מה הבנת? שאני צריך לבדוק שיש גם את הצד השני של השאלה, שזה לא יהיה רק שאלה, רק דבר אחד, לבדוק שני דברים, אחרי אין את השאלה. מה? אם אני שואל שאלה, נניח אני אתן לך הנחת יסוד, אני צריך לבדוק את ההפך שלה, או את הצד השני, ולראות אחד מול השני, אחרת אין שאלה. אם יש רק שאלה... כי אם יש רק שאלה, אז לא תהיה לנו תשובה, אז לכן יש שתי שאלות, שאלה מוחלטת, שאלה יחסית, והנה סגרנו את הדיון. תראה, אני לא אמרתי את זה. זה מוקלט, אתה... אני יודע שזה מוקלט, אני לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי את זה. תבדוק על מה עומדת השאלה שלך, תבדוק את ההנחות היסוד של השאלה. מה אני עשיתי? התחלתי את השאלה. אתה תסביר את זה עוד פעם. אוקיי, התחלתי את השאלה שלי. מה אני אמרתי? מה עבדת ממני? לבדוק את ההנחות יסוד של השאלה. שמה זה אומר? לבדוק את ההנחות מה יש לך לבדוק בהם? אתה צריך לבדוק מה, לפחות שני אופציות. יש לי אופציה לשאלה הזאת ואופציה אחרת, אתה זוכרת, אין שאלה. מה? אם יש רק שאלה אחת, אין שום סימן של שאלה. השאלה היא, אחת השאלות המעניינות, זה למה כל כך קשה לך להסביר את מה שאמרתי? כי אני חושב שאני מסביר את זה, אתה פשוט לא מבין את זה. למה קשה לך להסביר את מה שאמרתי בצורה שגם אני אבין? כי אני יכול... אני לא מצליח לקלוע על המחשבה שלך, אני יכול... אתה לא מצליח לקלוע על המחשבה שלי, אפילו אם היית חוזר לך כמו טוקי, אתה יכול לשכנע אותי שהבנת. או לנסות לשכנע אותי שהבנת. הוא יכול לשאול אותך גם את השאלה שם. מההתחלה, אדוני, אתה לפני שאתה רץ לי בשאלות, אתה קודם כל תבין מה נאמר, אחר כך תשאל שאלות. אוקיי, אז תסביר אותך, לא הבנתי. תקשיב משהו, אם היית חי במדבר לבד, או רק עם עצמך, עוד מלא. מאחר שאתה גם נמצא בחברת בני אדם, אז אחד מהעניינים זה גם להיות מסוגל גם להסביר לשני שאתה דובר שהוא ידע שהבנת אותו, נכון? כן, אבל
חושב שאני הצגתי בכלל את השאלה בבירור. לא נראה לי ש... נראה לי שמיד אתה הבנת את השאלה. מה הבנת אותי עכשיו שאמרתי לגבי הנחות יסוד של שאלה? תחזור את זה עוד פעם, לא הבנתי. כשאתה שואל שאלה, אתה צריך לשאול את עצמך, לפני שאתה שואל את עצמך, טוב, מה התשובה? לפני מה התשובה? שואל את עצמך, מה הבסיס של השאלה? זאת אומרת, מה הדברים שאני יודע, שאם הייתי מגלה שהם לא נכונים, לא הייתה שאלה. או מה הדברים שאני יודע שרק בגללם יש שאלה. ולבדוק האם הדברים האלה שאני יודע, לרשום, יש לי שאלה, קוראים לה שאלת הבחירה, שאלת הבניין, שאלת המעשה מחשבה תחילה, שאלה. אוקיי. עכשיו אתה צריך לרשום מה הידיעות שעליהם מבוססת השאלה. מה הנחות יסוד? חברים. אתה צריך לשאול את עצמך מה השאלות, מה הידיעות שעליהם מבוססת השאלה. לקחת נייר לרשום. מידע 1, אני יודע ש-X. מידע 2, אני יודע שככה. מידע 3, אני יודע שככה. ואז, זאת אומרת, יש לי סתירה בין 1 ל-8, ולכן יש שאלה. ואת הסתירה לרשום בסעיף 9, בסדר? כי אתה יודע שיש סתירה, זה גם פסקה. אחרי שרשמת, זה עכשיו לעבור 1-1. האם אני בטוח ש-1 נכון? האם אני בטוח ש-2 נכון? בטוח ש-3 נכון? זה הכל. ואם התשובה תהיה, כן, אני בטוח ש-1 נכון, כי מי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון? זה הכל. מה הבנת אותי? לא, אדוני, מה הבנת אותי? אתה הבנת מה אמרתי? כן, שאני שואל אותך שאלה. אני צריך לבדוק מה אני בטוח בשאלה. מה אני לא בטוח בשאלה? נו. וזה מה לא בטוח בשאלה, איזה לשאול אותך. אבל לא אמרתי את זה. למה לא אמרתי את זה? כי אני דיברתי לעבוד בצורה מסודרת, ואתה לא רוצה לעבוד מסודר, אתה רוצה... מהיבט מסוים להמשיך להתפלפל ולעשות קשקושים, אוקיי? אוקיי. אני אמרתי לך מסודר, קח נייר בבקשה, תרשום, ידוע לי שיש פה כיסא, ידוע לי שיש פה פיל, ידוע לי שיש פה בגודל מסוים, ידוע לי שזה קטן מזה. תגיד את זה לאט, אני אחזור אחריך לאט. אמרת לי לקחת נייר. אתה מבין מה אני אומר? אל תסתלבט, אתה מבין מה אני אומר? אני לא מסתלבט, אני... אז למה שתחזור אחר, בוא תבין מה אני אומר. בסדר, הבנתי, אתה אומר שתקח נייר בצורה מסודרת, תעבור דבר דבר. אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. ידוע לי שיש חדר בגודל, כולם צריכים לעשות את זה, כל מי שיש לו שאלה בכל נושא צריך לעשות את זה. ידוע לי שיש חודר בגודל 4x4. ידוע לי שיש פיל בגודל 5x5. ידוע לי שהפיל בתוך החדר. ידוע לי ש5 גדול מ4 שווה סתירה. אוקיי. ממש לרשום, אני יודע שככה, אני יודע שככה, אני יודע שככה, אני יודע שזה גדול מזה, ולא מסתדר. כן. ואז לבדוק סעיף סעיף, האם אני בטוח שהפיל הוא 5, האם אני בטוח שהחדר הוא 4, לבדוק סעיף סעיף. האם אני בטוח ש5 גדול מ4? הבנתי את זה. לבדוק. מה שאתה אומר, ושאני שאלתי בעצמם. אני חושב שתסביר מה הבנת אותי. אתה אומר שאני אבדוק סעיף סעיף בשאלה, בצורה מסודרת. מה זאת אומרת לבדוק סעיף סעיף? אמרת, דוגמה, חדר 4x4. לא, תן דוגמה, תמציא את השאלה אחרת. אני רוצה להתייחס לנושא הזה. מה הבעיה שלי? כן, מה אתה צריך לבדוק לפני שאתה שואל אותי שאלות? מה אתה צריך לבדוק? קודם כל את המשפט, משהו מה שכתוב שם. מבחינתי, מה אני רואה במשפט הזה? מה הבעיה שלי בכלל במשפט הזה? לראות... לא, עוד פעם, מה הבעיה? מה הבעיה זה? מה השאלה? אוקיי, מה הבעיה של המשפט הזה, כן? ומה עוד לבדוק? מה הבעיה? נניח, בסוף מעשה במחשבה תחילה, הוא כותב בהתחלה שאין הפרש בין הכוח לפועל. לא אכפת לי מה הוא כותב, תסביר באופן עקרוני מה אתה צריך לבדוק לפני שאתה שואל שאלה. לוקח את המשפט הראשון שאומר, סוף מעשה במחשבה תחילה. זה המשפט. באופן עקרוני. באופן עקרוני שיש לך שאלה מה אתה צריך לבדוק. יש לי שאלה, אם עכשיו היית הולך לבית משוגעים... אז בוא ניקח את זה, תן לי דוגמא. אם היית הולך לבית משוגעים... כן. היית שומע משוגע שאומר לך, אתה יודע, יש פה אש, תברח. כן. ואז, ואחר כך הוא היה אומר לך, לא, אין פה אש, אל תברח. היית שואל אותי, תגיד לי, יש סתירה, אתה יודע, אמר לי תברח, אחר כך אמר לי, אל תברח, היית שואל את זה? לא. למה לא? תלך לבדוק אם יש אש. לא, אבל יש סתירה בין מה שהוא אמר, איך יכול להיות? אמר לך שם דברים הפוכים, היית שואל אותי? לא. למה לא? לא אכפת לך שיש סתירה במה שהמשוגע אמר? אולי שתהיה סתירה, אולי אני אשרף, אני יודע. אני שאלתי אותך, אם עכשיו משוגע בבית משוגעים אומר לך, שני דברים שסותרים אחד את השני. אתה תבוא למפגש ותשאל אותי, תגיד לי, אני שמעתי את המשוגע אמר משהו, זה סותר, תסביר לי איך זה מסתדר? לא. למה לא? הייתי בודק את זה לבד. אבל איך לא מפריע לך שיש סתירה במה שהוא אומר? יש מישהו שמעת משהו שיש סתירה. איך זה מפריע לך? זה מפריע לי. זה מפריע לי. אז למה שלא תשאל אותי איך מסתדר מה שהמשוגע אמר? אתה יודע כמה סתירות יש בעולם? לך לבית משוגעים, רוב מה שהם אומרים שם זה סותר אחד את השני.
למה אתה לא שואל על זה? למה אני לא שואל על זה? כן. למה אתה שואל על רבי נחמן? כרגע אני קורא את רבי נחמן, אם הייתי הולך לבית משוגעים, אולי הייתי שואל אותך על בית משוגעים. אבל למה שלא תשאל אותי על בית משוגעים? אתה רוצה להגיד לי שמהבוקר לא שמעת אף אחד שאמר דבר שסותר את עצמו? זו הסתירה הראשונה ששמעת מהבוקר ברבי נחמן? כל שאר האנשים שדיברו עליך לך הגיוני? רגע, ביקשתי כוס קפה בבוקר, לא ראיתי שום סתירה, הביאו לי כוס, לא קיבלתי סתירה, קיבלתי כוס קפה. תקשיב רגע, ברצינות. אני אומר, כל האנשים ביממה האחרונה שדיברת איתם, אף אחד לא שמעת שסותר את עצמו, כולם היו חכמים, רק רבי נחמן אמר משהו שסתר את עצמו. שמעתי אנשים שסותרו. אז למה לא שאלת אותי על אנשים נוספים שסתרו את עצמם? זה מה שעלה לי בראש עכשיו. אתה רוצה שאני אתייחס אליך כרובוט? כן. כרובוט אני לא אתן לך תשובות. אם רובוט עכשיו היה מקפיץ לי פופ-אפ, יש לי זה, אני אעשה לו שאט דאון וסגרנו את הסיפור. אם אתה תשחק פה משחק של אני רובוט כי זה מה שעלה לי, ואין סיבה וזה, אז איך... רגע, תקשיב לי. אני מסביר לך. אני אגיד לך למה אני שואל את השאלה הזאת ולא שאלה אחרת. לא, אני שאלתי שאלה ספציפית. לא שאלתי למה אתה שואל את זה ולא שאלה אחרת. אוקיי. אני שאלתי למה אתה שואל על רבי נחמן ולא על משוגע בית משוגעים. ואני אענה לך. מה, על איזה למה שאלתי על הרבי נחמן ולא על בית משוגעים? לא, על סתם אנשים. על סתם אנשים, לא שאלה, כל שאלה אחרת. נו, אני אבל לא שאלתי את זה. אני לא שאלתי למה לא שאלת שאלה אחרת, לא שאלתי לך למה שאלת אותי מה זה מזג האוויר. אמרתי, אתה בא, אומר, יש סתירה בין דברים. אני רוצה, תסביר לי את הסתירה בין הדברים, אבל מהבוקר היו עוד הרבה דברים שהיה סתירה בין הדברים. נכון. ולמה אתה לא שאל גם את זה? מה יש יותר סיכוי, שאני מבין אנשים או שאני מבין את רבי נחמן? מה יש יותר סיכוי יותר גדול? שאתה מבין את רבי נחמן. יותר מזה שאני מבין אנשים? כן. מה הגיון? רבי נחמן הוא חלק מהאנשים. נכון. נו? עדיין, אני חושב שאתה... אתה באמת חושב שאני מבין את רבי נחמן יותר משהו שאני מבין אנשים? כן. למה שאתה חושב כזה דבר? אני לא יודע. יש לנו אחת פיסות שהתעמקת ולמדת אותו, את הספציפי הזה, את הצורה. מה קשור לרבי נחמן? למה אתה חושב? אני מבין אנשים יותר משהו שאני מבין את רבי נחמן, נו? אז... אני דיברתי על אחת פיסות. לא, יש פה משהו אחר, שבאופן יחסי, מה שמשוגע אומר, זה לא מעניין אותך, כי אתה אומר, הוא היה משוגע. לעומת מה שרבי נחמן אומר, טוב, זה רבי נחמן אמר, אני חייב להבין, יש פה סתירה. אבל זה לא מה שאמרתי, זה מה שאתה חושב שאני אומר. אני לא אמרתי את זה. אני שואל שאלה, אתה באמת, השאלה הזאת של רבי נחמן מציקה לך, אתה חושב עליה בראש? כן. יפה, ואם היית שואל משוגע בית משוגעים שאומר שני דברים הפוכים, זה היה מציק לך בראש, נסות להבין איך הוא אמר דבר מפוכו? יכול להיות. מה אתה חושב? יכול להיות שגם תשתגע, אבל על פי אם לא תשתגע, נראה לך שמשוגע שיגיד משהו זה יציק לך? אתה אחר כך תחפור בזה שבוע שלם, למה לא? כי אתה אומר, הוא משוגע, מה אכפת לי מה הוא אמר? הוא קוקו, נכון? נכון. יפה, זאת אומרת שיש לך הנחת לסוד שרבי נחמן לא היה משוגע, נכון? נכון. יפה, אז למה אתה שואל, ואתה בטוח שהוא לא היה משוגע? לא. אז למה אתה שואל שואל לפי מה שהוא אמר? מה אכפת לי מה הוא אמר? גם מת, איך אני בזה ידע משוגע, וגם אם הוא משוגע, גם כשאני הולך למשוגע, אבל... למה אתה שואל, תקשיב? כן. אם אתה חושב שמה שכתוב פה זה נכון, okay. תשאל שאלה שהיא שלך. אם אתה לא חושב שמה שכתוב פה זה נכון, זה לא משנה מה כתוב בכלל. כי מבחינתי תוסיף, רבי נחמן היה שיקור וכתב ספר. עדיין אתה תשאל אותי, מה אכפת לי מה הוא כתב בכלל? זה עד הסוף מה שאתה אומר, הוא בכלל לא צריך לשאול שום דבר, הוא היה מבין. זה מה שאני מנסה להסביר לו. זה בדיוק מה שאני חותר, שאולי יעשה את זה, ושאז לא יהיה לו שום שאלה. זה בדיוק מה שאני מנסה להסביר לו. נכון, אבל מקודם שהוא אמרת לו, אבל למה אתה לא עם סימן שאלה? עכשיו אתה בא אליי בטענות למה אני עם כן סימן שאלה. כל בן אדם זה לגופו. זה לא אמת. מקודם ניבאנו, זה אמת, אנחנו שמנו פה כולנו, וכל בגלל שהוא אמר, אמרת לו, אתה לא הבנת. אברהים, למה אתה לא עם סימן שאלה בכל... הוא שואל שאלות בלי סימן שאלה, למה? כי קשה לו להוסיף סימני שאלה, למה? כי סימן שאלה זה בעצם להגיד יש לי חיסרון. וכמו בן אדם בא 100 פעם לבנק, אמר אני רוצה כסף, אבל תמיד שאמרו לו איפה אתה רוצה שנותן לך את הכסף, אמר אין לי איפה לשים את הכסף. אמרו לו בסדר, תבוא עם סק שיש לו חיסרון, נוכל לשים את הכסף. אמר אני רוצה, אמרו לו איפה למלא, איפה מזוודה, אמר אין לי מזוודה. אמרו לו אז אתה לא באמת רוצה, אז אתה אמר לו אבל אני רוצה, אבל זה לא משנה, זה לא משנה, אני רוצה, לא רוצה. אמרו לו טוב, תבוא עם מזוודה ריקה, אמר אני לא מסוגל להיכנס עם מזוודה ריקה לבנק, אז תגיד שיש לי חיסרון. אמרו לו בסדר, אז אתה תבוא תגיד שאתה רוצה, ואנחנו נגיד לך תבוא מחר, זה הכל. זה נושא אחר, אתה מבין? אני אדבר לגביך. אני אדבר לגביך. אני מסגר אותך.
רבי נחמן אמר פעם, אני יכול לתת לכל אחד את מה שהוא רוצה, בתנאי, בתנאי, כי אני רוצה. למה? כי אני רוצה. אז גם אני אותו דבר. אבל אתה שואל את זה שאלה, אני לא שאלתי על זה שאלה. הוא סגור על זה, אתה לא סגור על זה. לא, לא שאני סגור על זה. אני לא שאלתי שאלה על מה שהוא אמר. אני ציטטתי אותו, כי אני חושב זה נכון, אני בא לי לצטט אותו. אבל אם אתה הולך לשאול על זה שאלה, אתה צריך להיות בטוח שזה נכון, אחרת מה אתה שואל אותי שאלות? בכל מקרה, רבי נחמן אמר, אני יכול למלא לכל אחד את החיסרון שלו, את מה שהוא רוצה, אני יכול לתת לו, בתנאי שהוא יבוא ויגיד מה חסר לו. רבי נחמן אומר, יש לי מדף, עם כל מה שאתה צריך, יש לי לתת לך, אבל צריך להגיד, חסר לי זה וזה, לא תגיד, חסר לי, לא תקבל. זה מה יש. עכשיו, לגביך אתה, אתה צריך להבין, שאתה שואל שאלה, אתה עושה כן, כן, בראש אתה כבר מריץ דברים אחרים. לא, אני מקשיב לך, אתה יודע מה שיש לי בראש? כן. אני יודע בוודאות. בוא תגיד לפה. לכן אמרתי, אל תדבר, אני רוצה לדבר. תקשיב, אני אומר לך כזה דבר, כשאתה שואל שאלה, אתה צריך לבדוק מה הנחות יסוד של השאלה. אם יש לך הנחת יסוד של השאלה שאומרת רבי נחמן היה חכם, זה גם לא שאלה. אתה יכול להוכיח שהוא היה חכם? לא, אז אין שאלה. סתם לשאול שאלות. לך לבין, אם בא לך סתם לשאול שאלות, לך לרחוב, תגיד, זה נראה לי שהוא אלוהים, ותשאל שאלות על מה שהוא אומר. כאילו, מה אתה יודע על רבי נחמן בשונה מישהו אחר? אבל באופן עקרוני, מה שאתה אומר עכשיו, אפשר להגיד לכל בן אדם ששואל כל שאלה. נו, ומה הבעיה בזה? זה כאילו פורמט, ואז מה הטעם לשאול שאלות? מה הטעם? כן. מה זאת אומרת מה הטעם? אם אין שאלות, באמת אין טעם לשאול שאלות. עכשיו הוא ישאל שאלה, אני לא יודע, לא משנה איזה נושא. תגיד לו, תגיד לי, אתה ישבת, בדקת את כל הדברים האלה לבד, כאילו שאתה במדבר, שאין אף אחד לשאול, אני לך כן, אז אני אגיד, אז מה שאתה שואל אותי, מה אתה רוצה ממני? מה? אז מה אתה רוצה ממני? אם חקרת את השאלה, בדק מה אתה רוצה ממני? את התשובה. מה זה אומר? אתה אומר, כן, בדקתי את השאלה, אבל אם חקרתי את השאלה, בדקתי את ההנחות יסוד שלה, עשיתי את כל העבודה. עכשיו אתה רוצה את התשובה, כי עכשיו אתה רוצה את התשובה, להבין איך ההנחות יסוד מסתדרות. אוקיי. נו, אז מה לא ברור פה? אז בוא נעשה את זה בצורה הזאת. לא, אבל אתה עוד פעם פספסת משהו. אבל אם הוא עושה את כל הנחות יסוד, והיה בודק בצורה כמו שצריך. אני אסביר לכם עוד פעם, שלאם יש לו שאלה, אני אסביר עוד פעם. לאם יש לו שאלה, צריך לבדוק מה ההנחות יסוד שלהם מבוססת השאלה. אוקיי, בסוף, לכל הנחת יסוד, האם אני בטוח 100% שהיא נכונה? בסוף יש שתי אפשרויות. או שאתה בטוח 100% שההנחת יסוד נכונה, או שלא, נכון? יפה. אם אתה לא בטוח 100% שההנחת יסוד נכונה, אז אל תציק. למי אתה מציק לעצמך? כי אתה שואל שאלה, אתה מציק לעצמך, אתה בכלל לא בטוח שזה נכון, למה אתה שואל שאלה? סתם מציק לעצמך? עכשיו, ואם אתה בטוח שהנחת יסוד נכונה, 100%, אני בטוח 100% שזה נכון, ואתה בטוח שיש סתירה, אם היית בטוח בשני דברים הפוכים שהם נכונים, והיית בטוח שיש ביניהם סתירה, המוח שלך אוטומטית היה מתהפך, היה מבין אז, כנראה שיכול להיות ששני הפכים הם אחד, וגם אז נתן לך שאלה. עוד פעם, כי בסופו של דבר, תקשיבו, בסופו של דבר, מי שיבדוק את כל הנחות יסוד, אז מהיבט מסוים הוא יגיע למסקנה שהוא לא בטוח בכלום, אז לא תהיה לו שום שאלה. אז הוא באמת ירגיש שהוא לא בטוח בכלום, הוא באמת לא תהיה לו שום שאלה. אבל יש עוד היבט מסוים, היבט מסוים שכשאתה תבדוק עד הסוף את כל הנחות יסוד, אתה תהיה בטוח שזה ככה, 100% שזה ככה, 100% שזה הפוך, ואז כשאתה תהיה בטוח בבת אחת בשני דברים הפוכים, המוח שלך יקבל קצר, כי אתה כמו תשים לו שני דברים הפוכים בבת אחת, ואז אוטומטית אתה כאילו תראה פרספקטיבה מעבר, ואז גם לא תהיה לך שום שאלה. כי אם אתה תהיה בטוח שזה ככה, ואתה תהיה בטוח שזה ככה, זה בעצם להיות בטוח שאתה חושב לא נכון. להגיד אני בטוח שזה ככה, ואני בטוח שגם ההפך של זה נכון, זה בעצם במילים אחרות להגיד, אני בטוח שאיך שאני חושב זה לא נכון. כי אם אני בטוח שזה ככה, ואני בטוח שזה ככה, וזאת המציאות, אני בטוח, אני רואה פה שחור, רואה פה לבן, בטוח שם ביחד, אז המוח אומר רגע, אז אין הבדל בין שחור ללבן. כי אם אני בטוח זה שחור, אני בטוח זה לבן, בטוח זה ביחד, אז אני בטוח שאין הבדל משחור ללבן. וגם אז אין שאלה. אבל כל המסלול הזה מגיע כשבן אדם, במקום מה? במקום מה? לא, זה במקום מה? לבדוק הנחות יסוד במקום מה? במקום לחפש תשובה, בודק, האם יש שאלה? האם אני בטוח שיש שאלה? מה הנחות יסוד? לרשום. ידוע לי שככה, ידוע לי שככה, ידוע לי שככה, שווה סתירה, שווה שאלה. זה קשה. רגע. קשה לך. לא, לפי מה שאמרת עכשיו, לפי מה שאני הבנתי, אין אפשרות לבדוק את כל הנחות היסוד במאה. למי אין אפשרות? למה אין אפשרות? אין אפשרות מה לעשות? לבדוק
את הנחות היסוד ב-100%, לאמת. למה? למה אין אפשרות? כי אין דבר כזה 100%. אבל אם אין דבר, אם אתה היית בודק את זה, ובאמת היית חווה, שיש לך, אני בטוח בזה ב-100%, נגיד שאתה נסה את זה, שיש לך, אני בטוח ב-100%, ואתה תראה, וואלה, אני לא בטוח בזה ב-100%, אז אתה בעצם תחווה שאין באמת שאלה. זה נכון. יפה. אז אחרי שתחווה את זה, עכשיו שם מה שאתה רוצה. כאן זה כבר לא באמת שאלה. כאן זה לא באמת שאלה, זה סתם שאלה. זה סתם שאלה, אבל היא עדיין קיימת. זה שהיא קיימת זה נכון, אבל אז היא לא באמת תציק לך. כי אתה לא באמת חושב שיש שאלה. כי אתה במו עיניך ראית שבאמת אין שאלה. אז אין שאלות בכלל. למה? זה כבר מסקנה שאתה... אם אתה תהיה רק באמת, לא תהיה לך שום שאלה. גם זה לא מחויב שזה נכון, אבל נניח. נניח, נכון. אז מה זה אומר? איך אנחנו נניח? אתה תחיה בגלל שאתה לא באמת. אבל כשאתה תחיה ואתה תשאל שאלות, איך עושים, מה עושים, מה כדאי לי לעשות, אתה תשאל את השאלות. אבל אתה לא תרגיש מצוקה מזה שיש לך שאלה, כי אתה לא באמת חושב שיש שאלה. אני אריש מצוקה שחסר לי תשובה. כן, אבל זה לא באמת. כי כשאתה תשאל את עצמך מה באמת זה חסר לי, וואלה, באמת אין שאלה בכלל, באמת אני לא יודע בכלל שיש הבדל, אז איזה שאלה יש. אוקיי. אז אני אבין שבאמת, באמת, אולי אני לא צריך את זה, אבל האמת היא שלי כן צריך את זה. מה זה האמת היא? השקר הוא שאני צריך את זה. השקר. אבל זה בסדר, להגיד אני צריך משהו בשקר, זה אחלה. זה משחק. יש פה גם הנחת יסוד שהיא לא נכונה. יש פה עוד הנחת יסוד שהיא לא נכונה. מה הנחת יסוד בסיסית שהיא לא נכונה? שעכשיו מדבר איתו, אתה חושב שהוא מדבר איתך? זה גם הנחת יסוד שגויה. מדבר איתו עכשיו. נכון. הלאה. אוקיי, הבנתי, אני חי עם זה. חי עם זה שאני צריך בשביל השקר, צריך תשובה. באמת, באמת, אין שאלה. אבל זה עולם מושלם. כי אז אם מציג לך שאלה, לך לאמת. אם בא לך לשאלה, תשקר. אוקיי. לא, זה הבנת? הבנתי. כך פשוט אומר, מה, אם אתה משחק את המשחק, אתה אומר, וואלה, מציק לי מדי שאלה, לא, לא מוצא תשובה, לא מוצא תשובה, מה לעשות? מה, אבל אתה זוכר, זה לא באמת, נכון? זה הכל, מה הבעיה? לא, רגע, אני רוצה לשחק. תשקר, תשחק. הנה. מסתדר לי לפחות הלוגיקה שצריך לשקר כדי לשחק. כשתהיה בטוח ש... לא אמרתי שצריך, אמרתי כשתהיה בטוח שבאמת אין שאלה, אז אתה תוכל לבחור אם אתה רוצה לשאול את השאלה ולשחק, או להצמד לאמת ואין שאלה. אוקיי, בסדר. הלאה, אתה. אין לי שום שאלה. אוקיי. טוב, שאלות על זה? מה אתה הבנת? הרבה דברים. מה? תשתף. מה הבנתי? באיזה הקשר? מה השיחה? מה השיחה? שלפני ששואלים שאלה, צריך למצוא את הנחות היסוד. מי שואל שאלה? מי שאני. אוקיי. שואל שאלה. אבל זה ששואלים. כל אחד ששואל שאלה... מה אכפת לך מכל אחד? דיברתי עליך, אבל. לא נכון. דיברתי עליך. לפני שאני שואל שאלה, כדי שאני אבדוק את נקודות הנחות היסוד שלה. והבנתי עוד דבר, שלא לקחת כמובן מאליו כל דבר שמישהו אומר עד כמה שהוא יכול לראות חכם בעיניי או מבין בעיניי, פשוט לבדוק לבד. וזה מה שהבנתי. ועוד דבר, ואל תשאל שאלה אם היא מבוססת על מה שהבנת ממישהו, אלא אם כן אתה בטוח שזה נכון, עד כדי כך שגם אם הוא יגיד לך זה לא נכון, אתה יודע למה לא, אתה טעית, זה כן נכון. אתה נגיד, אתה הבנת אותי? כן. רק אם אתה בטוח שזה נכון, שזה שלך, שאתה אומר, אין, אני בטוח שזה נכון, גם אם הוא יגיד לי שזה לא נכון, אז הוא יגיד לו, ואתה טעית, זה כן נכון. אז תשאל את השאלה. עכשיו, כל זה נכון, בהנחה שאתה רוצה באמת למצוא תשובה. אם אתה לא באמת רוצה למצוא תשובה, אל תבדוק את הנחות יסוד, כי יש, כל מה שאמרתי עכשיו, אני אגיד עכשיו בדיוק הפוך. אם אתה רוצה לחיות את החיים, ואתה לא רוצה שהמשחק ייגמר, אל תעשה את מה שאמרתי, שיש לך שאלה, אל תבדוק ממה שהשאלה נכונה, כי אם אתה תבדוק ממה שהשאלה נכונה, לא תלך שום שאלה. בדיוק הפוך. בחיי היום יום, אם אתה רוצה לשחק את המשחק ואתה רוצה להשתעשע בחיים, שיש לך שאלה, יש לי איזה בעיה, אל תבדוק מי אמר שיש בעיה. לא, מה התשובה, איך פותרים את הבעיה, זה הכל, ואם המוח שלך אומר לך גם, מי אמר זה יפתור את הבעיה? אתה יכול לבדוק, מי אמר זה יפתור באופן מוחלט, אל תבדוק, אל תלכי למוחלטים, אל תבדוק מוחלטים, לא יפת, לא יהיה משחק. תאמין לשאלה, תרוץ התשובה, תהיה עוד שאלה, עוד תשובה, עוד שאלה, עוד תשובה, עוד תשובה, אוקיי? למה? כי זה המשחק. לעומת זאת, אם אתה אומר, אני רוצה לצאת מהשאלות, תעשה סטופ, אני לא מתקדם, אני לא בטוח שיש שאלה נכונה.
אבל ביום יום, בחיים ביום יום, הבן אדם לא אמור כל שאלה, מי אמר שזה נכון, מי אמר שזה נכון, אני בטוח, אני לא בטוח, תלוי, אבל לא, תלוי מה אתה רוצה. אם אתה רוצה את המשחק, יש לך דברים שאתה יודע, אל תבדוק אם הם נכונים ב-100%, פשוט תאמין להם, תשקר, תאמין להם, סהלה, תשחק את המשחק. אתה, אבל אם אתה שהוא לא תרצה את המשחק, תתעף מהמשחק, תגיד אני רוצה לצאת, רוצה עוד מקום בחוץ, רוצה מוחלט, אז אתה צריך לעצור, לא מתקדם עד שלא בטוח ב-100% שזה נכון, ואז אתה תצא אוטומטית החוצה. אתה יכול לתת דוגמה עם הקטע הזה, מה זה לשאול שאלה נכונה? הוא ימשיך רק אחת, תמשיך. אני אומר רב, אני לפעמים אני שואל שאלה כדי לנסות לחבר אותה למוחלט. שאלה באופן יחסי. השאלה אם אתה רוצה תשובה מוחלטת, אבל זאת השאלה. אז אני רוצה לחבר ביניהם. לא יודע לחבר, אתה רוצה בסוף, שאתה רוצה בסוף להישאר בלי שום שאלה, או שאתה רוצה אחר כך עוד שאלות? זו השאלה. אני כבר באיזשהו מקום בלי שאלה. יש בן אדם ששואל שאלה, הוא אומר, אני רוצה לקבל תשובה, שאחריה לא יהיה לי שום שאלה בשום נושא. בן אדם כזה צריך להגיד, אני צריך לעצור, לא מתקדם עד שלא בטוח שהנחות יעשות נכונות ב-100%. לא בטוח 100% לא שואל. לעומת זאת יש בן אדם שאומר, אני שואל שאלה, אבל אני רוצה שאחר כך עדיין תהיה לי עוד שאלה. למה? אני רוצה משחק, אני רוצה להמשיך עם השאלות, לא רוצה לגמור את השאלות. אז בן אדם כזה אומר לו, תקשיב, אל תשאל יותר מדי, אל תחקור לי את הנחות יסוד. אם תחקור את הנחות יסוד, לא יודע לך אחר כך שום שאלה. אז תאמין לשאלה, תחפש תשובה, אל תדאג, התשובה תהיה עקומה, ואז תוכל לשאול אחר כך עוד שאלה. מה אתה רצית לשאול? אמרתי, לקחת את זה, מה שאת הקטע הזה נניח. איזה קטע הזה? סוף מעשה מחשבה תפילה. נו? נתן לי דוגמה איך לשאול שאלה נכונה. קודם כל, לוודא שהבנת אותו נכון. אחרי שלוודא שהבנת אותו נכון, לוודא שאתה חושב שמה שהוא אמר זה נכון. אחר כך לראות האם הסתירה. איזה שלב אתה יכול לדלג? על השלב של לוודא שהבנת אותו נכון. אתה יכול להגיד, לא אכפת לי מה הבנתי אותו, בוא נראה האם מה שאני חושב שזה נכון, אז לראות על זה אם יש שאלה. זה לא טוב, ברגע שאתה אומר לי שלבדוק את מה שהוא אומר... אם אתה רוצה לשאול שאלה על רבי נחמן, תשאיר, אם אתה רוצה לשאול שאלה על רבי נחמן, אז אתה צריך להיות בטוח שהבנת אותו נכון. ושאתה בטוח שהבנת אותו נכון, תהיה בטוח שיש סתירה בין מה שהוא אמר, ואז יש לך שאלה על רבי נחמן. אם מטרת הנושא היא למצוא שאלה על רבי נחמן, זה מה שצריך לעשות. להיות מסוגל להוכיח שהבנת אותו נכון, להיות מסוגל להוכיח שיש סתירה בין מה שהבנת, ואז לשאול שאלה עליו. עכשיו, אבל אם המטרה שלך למצוא תשובה לעצמך, אז רבי נחמן לא מעניין, בוא תבדוק. מה אתה חושב שנכון, ותראה אם יש לך איזה שאלה או לא. אני מדבר פה למעשה על שני הבנות שהן שלי. אחד, אני צריך להבין מה רבי נחמן אמר. מה אכפת לך מה רבי נחמן אמר? מה אני חושב שהרבי נחמן אמר? מה אכפת לך מה הוא אמר? לא, אני חוזר על מה שאתה אומר. אתה אומר, אני צריך לקחת מה שאני חושב שהרבי נחמן אמר, אם הבנתי אותו נכון, ואחרי זה לחשוב מה אני חושב שאני הבנתי, לחפש את הסתירה בין הדברים האלה, ומשם תעלה השאלה. בשני המקרים... אבל אני צריך לוודא את מה שרבי נחמן אמר, האם מה שרבי נחמן אמר זה נכון? האם הבנתי את מה שרבי נחמן אמר? לא, קודם כל, האם הבנתי את... קודם כל צריך לשאול את זה מה המטרה. אתה רוצה לשאול שאלה רבי נחמן או לשאול שאלה בשביל עצמך? בוא תגיד לי את השאלה הראשונה. קודם כל תהיה בטוח, אז ככה, אם אתה, קודם כל, מה המטרה שלך? לשאול שאלה על רבי נחמן או שאתה רוצה תשובה לעצמך? מה אתה רוצה יותר? אני רוצה תשובה לעצמי. אז יפה, רבי נחמן סוגר את הספר בצד, אין ספר. קודם כל, שלב ראשון, סגור את הרבי נחמן בצד. אבל השאלה שלי נובעת ממה שקראתי בספר. אתה חושב שזה נכון? מה? אתה חושב שזה נכון? למה יש לך נחת יסוד שזה נכון? אתה חושב שזה נכון מה שהוא אמר? אני לא יודע, אחרת, מה אני כאן שאלה? אני מנסה להבין, יש פה משהו שאני לא מבין אותו. נו. אם יש פה משהו שאני לא מבין. יש לך נחת יסוד, שמה שרבי נחמן אומר זה נכון, ויש לך הנחת יסוד שהבנת אותו בצורה, שמה שאתה חושב שהבנת אותו, שהבנת אותו, ויש לך הנחת יסוד שעוד יש סתירה בין הדברים שהבנת אותו. בשלושת הדברים האלה הם שלי, אז למה אתה אומר שזה הרבי נחמן? אני אומר שאם אתה רוצה, יש כזה דבר, יש, אני רוצה להוכיח שרבי נחמן היה טיפש. איך אני אוכיח שהוא טיפש? ואני אקח פסקה, נוכיח שהוא כתב אותה, נפרש את זה בפירוש, נוכיח שהפירוש הזה נכון, נוכיח שיש סתירה בין שני פירושים של דברים שהוא אמר אחרי שהוכחנו שזה מה שהוא התכוון וזה שהוא כתב את זה, ואז הוכחנו שהוא טיפש. אם זה המטרה, אז זה מה שצריך לעשות. לעומת זאת, אם יש לך שאלה, אז אתה צריך להיות, האם אני חושב שהדבר הזה נכון? עכשיו, אם אתה לא יודע, אתה יכול להגיד, תקשיב, אני לא מבין איך מנגנון מסוים עובד, לשאול, גם זה לגיטימי. אוקיי. אבל אתה צריך לראות שאתה חושב שזה נכון. אתה אומר לי, לדוגמה, רבי נחמן אמר, שסוף מעשה מחשבה תחילה. אתה חושב שזה נכון? אם כן, תגיד לי, אני יודע שסוף מעשה מחשבה תחילה. מה אכפת לי מה רבי נחמן אמר? מי זה מעניין בכלל?
עכשיו, כל אחד בראש שלו, שאת המילה רבי נחמן יחליף למה החברה אמרה, מה ההורים אמרו, מה השכל אמר, מה האמונה אמרה. תחליף את זה, יש לך שאלה, אבל אתה בטוח אחד שמה שהשכל אמר זה נכון? אבל למה זה עקרוני? אני אומר רבי נחמן, אני אומר שזה עקרוני. אתה מקבל סמכות. מה זה למה זה עקרוני? זה לא עקרוני. יש פה משהו שאתם טועים. מה אתה היית עושה? אתם כולכם טועים פה משהו אחר. רגע, אני אגיד לכם למה. ברגע שאני רגע, אתה עצור. לא. אתה מסביר למה כולם טועים או למה אני טועה? לא אכפת לי אם הם טועים. למה אתה טועה? תדבר איתי, אתה לא מדבר איתם, נו? כן, אני חושב שאתה טועה, אני אגיד לך למה. שאני טועה במה. תן לי להשלים את המשפט. לא למה אני טועה. מה אמרתי שאתה חושב שאני טועה? אמרתי הרבה דברים, אני לא יודע למה אתה מתייחס. אתה אומר, דבר בשם עצמך ולא בשם הרב. לא אמרתי את זה. זה הוא אמר בשמי, אני לא אמרתי את זה. אוקיי, אז תחזור על מה שאתה אומר. אני אסביר אותה, אמרתי, אם אתה רוצה, ואני גם, אם אתה רוצה להוכיח שרבי נחמן טעה, דבר בשם רבי נחמן, לא בשמך. אני, שאני מתווכח עם מישהו, אני אומר לו, תקשיב, אתה אומר סתירה, וזה מה שאמרת, וזה מה שאמרת, ואני מדבר רק בשמך, לא בשמי. אל תדבר בשמך, דבר בשמו. אני חוזר על המשפט שאמרת. דבר בשמו ותוכיח שהוא טעה. אבל אם יש לך שאלה, דבר בשמך, שאלה מה אתה רוצה. אני חוזר על מה שאתה אמרת. אם אני רוצה להוכיח שרבי נחמן טעה, אני צריך לדבר בשמי, נכון? לא, בדיוק הפוך. אז תגיד, רגע, שנייה. למה לחזור? תבין, לא תצטרך לחזור. לא, אני רוצה שתחזור על זה, שאני יכול לחזור בדיוק למשפט בצורה מדויקת. אתה לא רוצה להבין אותו? עדיף להבין אותו? למה שתוכל לחזור? תבין אותו. אני רוצה, בשביל זה אני רוצה להבין אותו, תחזור על הרבה פעם. אם אתה רוצה להוכיח שרבי נחמן נגיד טעה, מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את הספר. כן. להוכיח, להביא פסקה. להוכיח איכשהו שהוא כתב את זה. להביא פרש פירוש, להוכיח שהפירוש שלך נכון, ואז להוכיח, ואז לקחת עוד פסקה, עוד אותו תהליך, ואז להוכיח שגם יש סתירה בין הפסקאות. זה אם אתה רוצה להוכיח שרבי נחמן טעה. אז אתה לוקח תורה סמך ואב, אתה אומר, הנה, פה כתוב ככה, פה כתוב ככה, שווה סתירה. יש, אני, יש לי פעם, עשיתי רשימה של סתירות בספר של רבי נחמן. עכשיו שנייה, תן לי רגע להגיב. ברגע, אתה אומר, אתה רוצה להוכיח שהרבי נחמן טעה. אם אתה רוצה להוכיח שהרבי נחמן טעה, קח פסקה מסוימת, ותבדוק אותה נכון או לא נכון. זה מה שאמרת? תחקור אותה. נניח. בגדול. עכשיו, אם אני, אתה התחלת במשפט, האם אני חושב שהרבי נחמן טעה? לא, השאלה מה אתה רוצה, מה המטרה, המטרה לבדוק אם הוא טעה או לא? זה לא משנה מה שאתה אומר, זה עדיין מה שאני חושב. אני מעלה את השאלה, אני מעלה את התשובה, אני חוקר אותה, מה שאחר רבי נחמן? ואחרי שאמרתי את המילה רבי נחמן? כן. זה כמו להגיד, נדמה לי ש... ועכשיו תן לי תשובה. נדמה לי שיש פה דינוזאורים, נדמה לי שהם הולכים לחסל את הג'וקים שיש פה, מה אתה מצא לפתור את בעיית הג'וקים? מה אני יודע, אין פה דינוזאורים בכלל. מה זה נדמה לי? אי אפשר להתחיל לשאלה בנדמה לי. אי אפשר להתחיל, אני לא יכול להתייחס ברצינות לשאלה שמתחילה בנדמה לי. מישהו יבוא להגיד לך, תקשיב, נדמה לי שאתה חייב לי כסף, נדמה לי שהגיע הזמן מועד הפירעון, מה אתה מתכונן לעשות עם זה? מה אתה אומר לו? מה אתה אומר? אומר לך, תקשיב, נדמה לי שאתה חייב לי, נדמה לי שאתה כבר באיחור, מה אתה עושה? מה אתה אומר לו? מה התשובה? נדמה לי ש... אז אתה אומר לו בסדר, אז נדמה לך, שיהיה נדמה לך ששילמתי לך. אז למה אתה חושב שבן אדם שהוא אומר... אתה לא יכול להתחיל שאלה ברבי נחמן אמר, מה אכפת לי מה הוא אמר? אז מה אם הוא אמר? מה אכפת לי מה הוא אמר בכלל? מה זה מעניין מה הוא אמר? מה אתה חושב? השאלה היא, זה משנה את העובדה אם אני אומר הרבי נחמן אומר, אני חושב ש... ברור. למה זה משנה את העובדה? זה שאלה, אני חושב ש... אז אתה צודק, אז מה האמת? מה האמת? רגע, שנייה, מה האמת? קודם כל אתה צודק. מבית מסוים להגיד רבי נחמן אמר, השכל שלי אמר, זה נכון באותו מידה. אלא מה, שבאופן נכנסי במשחק שלנו, עכשיו תראה, אם כשאתה תשאל אותי, השכל שלי אמר ש, אז אתה באמת תחשוב שמה שהשכל שלך אומר לך זה בדיוק כמו שמה שמשוגע בבית משוגעים אומר, אז באמת, גם אין שאלה. בדיוק כמו שלא מטריד אותך מה משוגע אמר בבית משוגעים, גם לא תראה לך מה השכל שלך אמר. אלא מה, שאף על פי כן באופן יחסי, אתה יותר חושב שמה שהשכל שלך אמר נכון, מאשר מה שאתה חושב שהבנת את רבי נחמן זה נכון. ואת אם רבי נחמן יגיד, אין לאדם כאבים, ואתה תרגיש כאב, מה אתה תגיד? אני מרגיש כאב או רבי נחמן אמר אין כאבים? מה ייקח? מה שאתה מרגיש, לא מה שרבי נחמן אמר, ובוא רבי נחמן יגיד, לא כואב לך רגל. לא כואב לך רגל, למי אתה תאמין? והוא יגיד לך במילים, לא, לך אישית, לתת לך תעודת זהות, לא כואב לך רגל, וכואב לך, מה אתה תאמין? אבל אם הרבי נחמן יבוא, היה עכשיו חי, והיה אומר לי את מה שהוא אומר לי, עדיין אני צריך לשכת שלי בשביל להבין את מה שהוא אומר. שני המקרים זה ההבנה שלי, לכן, אין רבי נחמן. נכון, לכן למה אתה צריך לצטט אותו? למה לא? למה לא? זה מה שאני לא מבין. אני אסביר לך. כי אם אתה חושב שזה נכון,
אז תגיד, אני חושב, אני אתן לך דוגמה. אתה אומר כזה דבר. אני חושב שמידת הענווה, שאם אני קראתי משהו מרבי נחמן, אומר להגיד, תשמע, אני הגאון הגדול, בא, יש לי שאלה שהמצאתי אותה בבית, סוף מעשה מחשבה תחילה. אני בא, אני אומר לך, תשמע, זה לא שאלה שלי, קראתי את זה מהספר הזה, לא מבין את זה. אתה מומחה לליקוטי מוהר"ן. לא, אבל עוד פעם, מה זה קשור לליקוטי מוהר"ן בכלל? עוד פעם, אם היית אומר, תראה, אני רוצה להרשים אתכם, נניח. אני רוצה לראות לכם איזו שאלה מתוחכמת. אני גם רוצה להרשים אתכם. לא, לא. גם לכן אתה אומר שקראת את הרבי נחמן, אתה יודע. נכון, אני רוצה גם להרשים, כן. כאילו, הרבי נחמן הוא בכלל כדי להרשים, בסדר, אבל לא משנה, תקשיב. איך אמרת שמי שרוצה להתגאות, אם מישהו בא... תתגאה, למה לא, מה אכפת לי, אתה רוצה להתגאה, מה אכפת לי? אני בראתי אותך, זה לא משנה, תתגאה כמה שאתה רוצה. כן, אני רוצה להתגאות, מה, אני שם בעלי. סתם את הלב שאתה, כאילו, אוהב של סמכות. עולה לי הרגש ואני נהנה עם הסוף, מה, אני... עוד פעם, מה אתה רוצה? נחזור לשאלה המקורית? לא, אני אסביר עוד פעם, תסתכל. אם יש לך ציטוט בליקוטי מוהר"ן, אוקיי? אם יש לך ציטוט בליקוטי מוהר"ן, אוקיי? ויש לך על זה שאלה. אתה נגיד, עכשיו, אם אתה חושב שזה... עכשיו, אם היית מנסה מתוך המטרה להרשים אותם, אז אתה אומר, תראה, זה לא שאליתי על השאלה הזאת לבד, השאלה הזאת התעוררה בי כהשראה מזה שקראתי ליקוטי מוהר"ן, תורה סמ"ו. אוקיי. תגיד, אבל אז אין שום שאלה על רבי נחמן, ככל שהוא התכוון למשהו אחר בכלל. אוקיי. אוקיי, אבל עכשיו, זה בשביל לציין שאתה לא הגאון שמצאת את השאלה, תציין, אתה יודע, זה עלה בי כקריאה של סמך ואב, נניח. אוקיי. אבל זה לא מעניין מה כתוב שם. יש לך שני רעיונות בראש שמתנגשים אחד בשני, ואתה חושב שהם נכונים. נכון. יפה, אז תשאל מה אתה חושב. אבל אופן הצגת העניינים, אני מסכים איתך, אופן הצגת העניינים אולי, לא יודע, אבל בשני המקרים, אין הבדל ביניהם, כי שניהם זה עדיין, אני מציג את זה ושניהם זה המחשבות שלי. אבל אני מקבל את מה שאתה אומר. אם אתה חושב שכל דבר שהשכל אומר הוא לא מחויב ולכן הוא לא רלוונטי, אז זה נכון. אבל אז גם למה אתה בכלל שואל שאלה? אבל כל הדיון הזה התחיל, אבל הדיון הזה התחיל במקום יותר אחר בכלל. שכשאני אמרתי לך, אתה חושב שמה שהוא אמר זה נכון? אמרת לי, אני לא יודע. נכון. משם התחיל הדיון, כי אם אתה לא יודע מה שהוא אמר זה נכון, אז למה אתה שואל על זה שאלה? לא שאני לא יודע, אני לא מבין. אני לא מבין, יש שם פרדוקס בעיניי ואני לא מבין אותו. מה זה פרדוקס? יש שתי ידיעות שסותרות אחת את השנייה, נכון? יש ידיעה אחת שסותרת את עצמה שאני לא מבין אותו. אין בעיה. ידיעה אחת. לא שני, במקרה הזה ידיעה. איך היא סותרת את עצמה? איך ידיעה אחת יכולה לסתור את עצמה? במשפט הזה... הידיעה, אני יודע שיש פה כיסא, יכולה לסתור את עצמה? אם היית יודע שיש כיסא, יכול להיות סתירה בזה, אני יודע שיש כיסא? כן. בתוך אני יודע שיש כיסא סתירה? כן, כן. לא, יכולה להיות שהידיעה סותרת עצמה על סמך אי ידיעה. אז יפה, זה שתיים, יש ידיעה ויש אי ידיעה. כן, אז מה, זה לא... אז יש סתירה בין ידיעה לאי ידיעה. תעשה אי ידיעה ועוד ידיעה שווה אחד. יש הבדל בין אי ידיעה לידיעה? יש הבדל בין אי ידיעה לידיעה? או שזה אותו דבר? יש הבדל. יש מכנה משותף ביניהם? בין ידיעה לאי ידיעה יש מכנה, יש דומים במשהו? כן. מה, זה שתי מחשבות, שתי רעיונות, שתי מה? שם ההפך אחד של השני. לא, אבל מה דומה בהם, שאלתי? לא אמרתי משהו. המילה ידיעה. המילה ידיעה. מה זה ידיעה ומה זה ידיעה? ידיעה זה משהו שצמוך בזיכרון, ואי ידיעה זה משהו שאתה לא יכול להגיד על כלום. אוקיי, ושניהם זה דברים שקשורים למה אתה יכול לומר, יש דבר שאתה יכול לומר עליו ויש דבר שאתה לא יכול לומר עליו. נכון. יפה. אז זאת אומרת שכל פרדוקס מבוסס על דבר שאתה יכול לומר או דבר שאתה לא יכול לומר. נכון. יפה, בדיוק. אבל זה לא מבוסס על ידיעה ועל ידיעה. אוקיי. מה שאתה צריך לעשות, שכשאתה שואל שאלה מרבי נחמן, אתה צריך להגיד, אוקיי, יש לי את הידיעה הזאת, יש לי את האי ידיעה הזאת, וזו השאלה. ויש לי סתירה ביניהם. אבל למה לא יודעים מה רבי נחמן אמר? אבל אם אתה מתחיל שאלה ברבי נחמן אמר ש, ואני אומר לך, אתה חושב שזה נכון? לא יודע. עכשיו, אם לעומת זאת, היית מביא שתי פסקאות קצרות, שתי שורות, שפה כתוב משהו, פה כתוב הפוך. אפשר להתייחס, אבל להגיד, יש תורה ס"ו, שזה משהו ענק, שהבנתי ממנו שני דברים שסותרים אחד את השני. מה, אני יודע על מה אתה מתייחס? עובדתי, דיברנו לעשות מעשה במחשבה תחילה, עובדה שאתה יודע על מה התייחסתי. כל התורה פה מדברת על זה, אבל יש פה המון פסקאות, המון היבטים, המון זוויות. לא רק שאמרתי, אני גם יכול לחזור על מה שאמרתי. מה הבעיה, מה הפרדוקס, אני יכול להסביר לך בדיוק. אתה חושב, אם רבי נחמן היה בא ואומר לך, תקשיב, מה שכתבתי פה זה סתם היה בהומור, עדיין אין לך את השאלה הזאת? לא.
אז אני אעזור לך שאלה, זה סתם שאלות, סתם לשאול שאלות. למה? אולי כן היה לי שאלות. מה זה אולי? עכשיו, רבינה חיילים לך לשמוע את זה. למה זה עלה לך בהומור השאלה הזאת? אולי כן הייתה לי שאלה. כי השתגעתי באותו רגע. לא חשבתי בהיגיון. למה השתגעת? אז יש לך שאלה למה הוא השתגע, לא שאלה על מה שהוא אמר. כן, כל דבר אפשר לעלות שאלה, אני לא מבין מה... השאלה אם זה מציק לך או לא. אם זה מציק לי, באמת מציק לך בבית משוגעים, באמת מציק לך בבית משוגעים, למה משוגע אמר משהו, למה אתה לא שואל אותו, למה חשבת על זה דווקא? למה אתה לא שואל אותו את זה? אתה חושב שיש לך הנחת יסוד ששואלים שאלה רק על דבר שמציק? לך יש הנחת יסוד, שאתה חושב שאני אענה על שאלה שלא מציקה. נכון. אז אני לא עונה על שאלות שלא מציקות. אם רובוט יבוא וישאל אותי שאלה, אני פשוט אבדוק איך עושים לו מיוט. אז יש לי שאלה לך, מה... שמעת מה אמרתי? כן, אבל מה... אם יבוא לפה רובוט, אתה רואה עכשיו יהיה פה מחשב, הוא ישאל אותי, סמארטפון ישאל אותי שאלות, מה אני אעשה, נחפש כפתור כיבוי. הבנתי, ומה המדד שלך עם השאלה מציקה? אם הייתי יושב ככה, כאילו שזה מציק לי? לא. איך אתה יודע אם זה מציק לי או לא? אני אסביר לך. קודם כל, אם אתה אומר, עלתה במחשבה, אז אני שואל את עצמי, אני אמור להאמין לו או לא? אם אני לא מאמין לך, אז אתה סתם מבלבל לי את המוח. ואם אני כן מאמין לך, ואני אאמין לך שסתם עלתה בך המחשבה, זה בעצם להגיד, אני אומר לך שאתה רובוט, שאתה מערכת אקראית. אבל זה עדיין אתה טועה, כי אם אני אגיד לך שחשבתי את המחשבה, אתה יכול להגיד אותו דבר. מה, אני אאמין לו שהוא חשב את זה, אולי לא חשב את זה, אולי זה עלה לו? הוא סתם אומר שהוא חשב את זה. אני, תקשיב, מה האמת? מה האמת? שמבית מסוים, כל מה שאתה אומר זה גם אקראי. מבית מסוים. נכון. אלא מה? שאם אני ביום יום אתייחס לתהליכים אקראיים, אז אני לא אתייחס לשום תהליך, כאילו, אז אין שום משמעות. אם אני אחשוב שהתהליכים פה אקראיים, אז אין משמעות, כאילו, אז אי אפשר לפעול. אבל מבחינה עובדתית, אתה אומר שהכל אקראי, ואתה... אני לא אמר, הנה, אתה רואה פעם, יש לך שמיעה, יש לך תקשיב, רופא אוזניים. אני לא אמרתי שהכל אקראי. אני אבל לא אמרתי שהכל אקראי. נכון, אמרת שאתה יכול להתייחס. לא אמרתי את זה גם כן. אמרתי שמהבית מסוים, לא אמרתי שאני יכול להתייחס לזה. גם לא אמרתי שאני יכול להתייחס לזה. אמרתי שמצד האמת... סליחה, אני טועה. לא, שימו לב להבדל, יש מצד האמת ושאני יכול להתייחס. לא, אני יכול להתייחס. מצד האמת, מהבית מסוים, הכל אקראי. אוקיי, מצד האמת, מהבית מסוים, הכל אקראי. יפה. אלא מה? שבשביל לתקשר איתך ולא עם הקיר, לשם כך אני אמור להגיד, לא, זה סיבתי, זה אקראי. אוקיי. אתה כי אם אני אגיד גם הוא אקראי, אז למה שנדבר איתך? יש קיר, אני יכול לדבר עם המחשב, לדבר עם רובוטים, אני לא מדבר איתך. תדבר איתי בצורה אקראית. אז אני לא בוחר, זה לא המשחק שלי. לך לבית משוגעים, ששם יש אנשים שמדברים אקראי, ותגיד להם משהו אקראי, ויתנו לך תשובה אקראית. ותגיד לו, איך זה עונה? אני אגיד לך, זה מה שאלה בי. אבל אתה שואל אותי שאלה, כי אתה מניח שאני אתן לך תשובה שקשורה לשאלה. אז אתה רוצה תשובה לא אקראית, אתה רוצה תשובה סיבתית. אז אתה לא יכול לשחק לי, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל בגלל שאתה משחק אותה רובוט, אני אלה בי אקראי. אז אני אתן לך סתם תשובה אקראית, לספק אותך, ואם תגיד לי, לא, זה לא עונה, אני אגיד לך. אוקיי, בסדר, אני מסביר, הכל נכון. אני אומר לך כרובוט, תבדוק מערכת ההפעלה שלך, אם אתה רוצה תשובה סיבתית, תשאל שלא בצורה סיבתית. אם אתה תגיד עלה בי, השאלה ירדה מהדיון. עלה בי זה כמו להגיד, תקשיב, תחס עליי כרובוט. תחס עליי כרובוט, לא, רובוט שהוא זה, אני פשוט משתיק אותו. מה אכפת לי מה הרובוט שלו? לא מעניין אותי. זה דבר ראשון. דבר שני, כשאתה שואל שאלה ואתה אומר, אני בכלל לא בטוח שהבסיס שלה נכון, אז גם כן מה זה מעניין. עכשיו, אז אתה יכול להגיד לא, אבל רציתי לדעת האם הבסיס נכון, זה עצמו שלה, רציתי לדעת אם הבנתי את רבי נחמן נכון. שקח פסקה, תגיד, יש לי פה שאלה, לא מהזיכרון, אבל אתה לא קראת את הליקוטי מורן 20 פעמים, ושתגיד לי, לך לשורה 3, תקראת את זה, אתה סתם, קראתי תורה סמך ו', כמה פעמים קראת אותה? לא יותר מ3 פעמים, נכון? יפה. קראת תורה סמך ו', הבנת? יפה, לכן אמרתי לא יותר מ3. קראת את ליקוטי מורן, הבנת משהו, אני חושבתי שאלה, הבנתי.